אנחנו נתקדם ונסיים את הנושא של משכון. לאחר שאנחנו כבר יודעים בעצם שכל בן אדם שנותן הלוואה ומקבל משכון, יש היתר מיוחד במשכון, שהוא יכול להשתמש עם אותו משכון, והוא צריך אבל לשלם שכר מועט עבור שימוש באותו משכון. אם זה סוג משכון, כמו בית ושעון ודירה ורכב, אז אתה משתמש, אפילו שהשימוש שווה 1,000 שקל ביום, מספיק שאתה נותן לו 50 או 10 שקל ליום, וזה היתר מיוחד מאוד במשכון. צריך אבל לדעת הלכה נוספת. ברגע שנתת המשכון למלווה, אתה רוצה למכור את אותו המשכון, אותו דירה, אותו רכב, אתה רוצה למכור את זה, מי הראשון לקנות את זה, מי הבר מצווה הראשון, זה המלווה שבידו נמצא המשכון. וזה לא ריבית. קודם כל, מה זה אומר הבר מצווה הראשון? שאם אתה רוצה למכור את הדירה, וחמש אנשים רוצים לשלם לך אותו סכום. אנחנו יודעים, יש הלכה של בר מצווה. השכן בדלת, שהוא צמוד אליך, הוא הראשון לקנות את זה. למען וסיסו היו שוב הטוב. למה אתם קוראים את זה למישהו אחר כאשר הוא קרא ליד זה? צריך אבל לדעת, אבל אם המשכון ממושכן ביד מלווה, המלווה קודם גם לשכן הזה. אם כולם רוצים לשלם אותו מחיר, אנשים מבחוץ, והשכן והמלווה, המלווה ראשון. מה הרעיון? כי הרי הוא מחזיק כבר במשכון בידו. למה תיקח את זה ממנו, תיתן את זה למישהו אחר אפילו לשכן שלו? הוא הראשון, הוא הבר מצווה הראשון בעצם לקנות מלווה. באותו מחיר שמישהו אחר רוצה לקנות, אז הוא הראשון לקבל, וזה לא בעיה של ריבית, כי זה לא איזה מלה מסוימת שהלווה נותן למלווה כי הוא ילווה לו. זה הלכה שהתורה אומרת למען עשיסו בישוב הטוב, תעדיף אותו מישהו אחר לא כי הוא ילווה לך, רק כי כבר במילא הוא מכיר את המוצר הזה, זה כבר נמצא בידו כמשכון, אז הוא יותר קרוב לזה משכן בדלת, ולכן הוא הראשון למכור לו, וזה אתה מחייב לתת לו את זה ראשון, ואין שום בעיה של ריבית בדבר הזה. ולכן ניקח דוגמה. באחד השיעורים שהיה לנו, הגיע יהודי להשתתף בשיעור, והוא מראה לנו שיש לו שעון על הידיים, הוא אומר זה בזכות השיעורים של ריבית, אנחנו שואלים אותו מה זה קשור לשיעורים בריבית, אז הוא מסביר שהוא חלפן גדול, נכנס אליו חבר לחנות, ואומר לו, תלווה ל50,000 שקל, ואני אתן לך לא יודע כמה כסף, הוא אומר לו, תשמע, אני שומע שיעורים בריבית, אין מצב של ריבית. אתה רוצה ללוות, אתה יודע מה? אני מוכן לעבוד לך חינם. וכן מצוות דורייטה. צריך לדעת, המצוות הלוואת חינם דורייטה, זה מצווה גדולה וחשובה, שכל כך הרבה שכר כתוב בתורה ובמדרשים, למי שמלווה חינם. הרמב״ם אומר שמצוות הלוואה זה יותר גדול מצוות צדקה. אותו חלפן, אם הוא נותן לו הלוואה של 50,000 שקל, עוד צדקה, מסבירים ראשונים שהלוואה יותר גדול. אז הוא אומר לו, כל הכבוד, אני מלווה לך חינם. בתנאי אחד, תן לי ביטחון ומשכון שאני רגוע שאתה פורע לי את הכסף, לא צריך לרוץ אחריך והכל בסדר. הוא חושב, משכון זה, עד שאומר לו, אתה יודע מה? היה לו על היד שעון שקוראים לזה רולקס. והשעון הזה שווה 85,000 שקלים. הוא מריד את זה מהיד, נותן את זה לחלפה, אומר לו, אתה יודע מה? קח את הרולקס הזה משכון. אם אני לא מחזיר לך תוך שבוע 50,000 שקלים, המשכון שלך. היהודי הזה יושב בשיעור, והשעון הזה על הידיים שלו הוא שמח וכולם משבחים. את השעון היקר והקרשי, והוא שמח, הוא מראה לנו זה בזכות השיעורים, הוא לא רצה לעבוד בריבית, אז הוא קיבל שעון. המהלכה, אז מותר לו להשתמש עם השעון, הרי זה משכון שהוא שייך ללווה, איך אתה משתמש חינם. מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לעשות, כמו שאמרנו, להוריד אפילו תשלום סמלי עבור כל שבוע שימוש באותו שעון, לא משנה שהוריד 50 שקל אפילו שהשווי של השימוש בשעון יקר, הוא כמה מאות שקלים, יוריד אפילו 10 שקלים, אבל יוריד מהחוב 10 שקלים עבור השימוש לשבוע, לכל שבוע באותו המשכון. צריך אבל לדעת, זה נכון, מה שהוא יעשה מעכשיו, אבל הוא כבר משתמש יומיים עם השעון. אז גם יומיים אחורה יגיד לו, טוב, אני יוריד לך כמה שקלים עבור השימוש עד היום, זה לא. כי זה עוזר, אחד התנאים שאמרנו במשכון, צריך שמראש יהיה מסוכם שאני משתמש עבור התשלום הסמלי. אבל אם הוא כבר השתמש, והוא חייב להחזיר ריבית כי הוא השתמש חינם במוצר ששייך למלווה, ובמקום להחזיר תשלום מלא, אתה רוצה להחזיר תשלום מועט, כי זה משכון, אין יותר כזה. כן, היתר לבדיעבד. היתר שמשכון לכתחילה, אתה מקבל משכון, עושה תנאי שאני אשתמש בתשלום מועט, שירד מהחוב, זה מותר. אבל אם לא עשית שום תנאי והשתמשת, ואתה חייב להחזיר את הריבית, אתה חייב פירון מלא. פירון מלא לכזה שעון, זה הרבה מאוד כסף.
אותו יומיים, אמרנו לו, תשלם לו תשלום מלא כמה שווה יומיים להשתמש בכזה שעון, ומעכשיו ואילך, אין לנו בעיה שתעשה את זה עבור 10 שקלים, הכל סכום לשבוע ימים, ואז יהיה מותם. שלום. לשאלות והלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.